שלום, ושלום נפרדים, יותר לא נוסעים, אתה נוסע, ואתה יודע שאתה... תראה את האונייה, אני חשב שלא תראה אותה. אוקיי, איפה שולם הרש? למה אין שום סיכוי שאני חוזרת סבתא? סטיב על ידה. למי הוא דומה? הנה. למי הוא דומה? זה היה שונה. לפריצקי. זה? הקיבוץ שאימא קיבלה, הדבר שהיא קיבלה מהאבא, מילא גם אנחנו התייחסנו. לא רואים שאתה בחופש. האמת, הדיסטנציה, אני לא העזתי לשאול. שורה לבן, או רק פלוריסנט אתה רואה. לא חושב שאתה בחופש. מה שאנחנו יודעות... אתה נראה נפלא. למה? איזה חופש? איזה קנאה. אתה יוצא... תראי איזה שרירים. תראי איזה שרירים.